צהריים טובים, אנחנו נמשיך לפתור תרגילים בתורת היחסות הפרטית. אנחנו מגיעים לתרגיל מספר 2-2. באיזו מהירות צריך חלקיק קצר חיים לנוע כדי שמשך חייו במעבדה יהיה גדול פי 10 מאשר במנוחה? שוב פעם השאלה, באיזו מהירות צריך חלקיק קצר חיים לנוע כדי שמשך חייו במערכת המעבדה יהיה גדול פי 10 מאשר במנוחה? כן, אמרנו שבעצם שנעים במהירות גבוהה בעצם יש תופעה של התארכות הזמן. כן, אז אם אנחנו רוצים להעריך את אורך החיים של החלקיק פי 10, השאלה באיזה מהירות הוא צריך לנוע. שוב פעם השאלה, הנה הצלחתי, באיזה מהירות צריך חלקיק קצר חיים לנוע כדי שמשך חייה במערכת המעבדה יהיה גדול פי 10 מאשר במנוחה? כן, שוב פעם אסביר, אמרנו שבעצם חלקיק שנע במהירות קרובה במהירות האור, כן, לפי הנוסחה המפורסמת של איינשטיין, הזמן אצלו מתארך, זאת אומרת קצב זרימת הזמן אצלו הוא יותר איטי, כן, ולכן השאלה היא באיזה מהירות הוא צריך לנוע כדי שהזמן, כן, שאורך החיים שלו בעצם יגדל פי 10. הכל מנקודת מבט של זה שנמצא במעבדה והוא נמצא במנוחה, כן? כי מנקודת המבט נניח של אותו אדם שנע עם החלקיק באותה מהירות, כן? אורך החיים של החלקיק לא גדל, כן, אבל מנקודת המבט של אדם שנמצא במעבדה והוא חסר תנועה, אז הזמן אצלו זורם בקצב יותר איטי, כן, וזו שאלה באיזה מהירות הוא צריך לנוע כדי שאורך החיים שלו יהיה גדול פי 10 מאשר במצב של מנוחה. אתה שים לב, כן? כל מנקודת מבט של הצופה במעבדה שלא נמצא בתנועה. כן, אז יש, כן, אז אנחנו צריכים למצוא את המהירות שבו הוא צריך לנוע כדי שאורך החיים שלו בעצם יגדל פי 10. כן, מנקודת מבט של זה שנמצא במעבדה והוא לא בתנועה, יש לנו את הנוסחה של פקטור לורנץ שווה 1 חלקי שורש 1 מינוס v בריבוע חלקי c בריבוע, יש לנו את הנוסחה של התארכות הזמן, היא הנוסחה המפורסמת של איינשטיין, t' שווה ל-t כפול פקטור לורנץ, זאת אומרת שהזמן שעובר על כדור הארץ שווה לזמן שעבר אצלו בנסיעה, בזמן שהוא
נוסע במהירות קרובה למהירות האור כפול פקטור לורנס. כלומר, הזמן שעבר על פי השעון של נניח איזושהי חללית שנוסעת ביחד איתו באותה מהירות כפול פקטור לורנס. כן, ונתון שבעצם אנחנו רוצים שה-T tag יהיה שווה ל-10T, זאת אומרת שאורך החיים שלו יהיה גדול פי 10 יותר. אז אם נציב את 3 ב-2 במקום T tag נציב 10T ב-2, אז יצא ש-10T שווה ל-T כפול פקטור לורנס, מחלקים את שני הגרפים של המשוואה ב-T, ואז יוצא שפקטור לורנס שווה ל-10. כן, ושפקטור לורנס שווה ל-10, אז יש לנו בעצם משוואה אחת, משוואה אחת בנעלם אחד בלבד, שהנעלם היחידי זה המהירות שאותה בעצם אנחנו מחפשים. כן, פה אפשר כמובן להכפיל את שני האגפים בשורש של 1 מינוס v בריבוע חלקי c בריבוע, ואז באגף ימין יהיה לנו רק פרק 1. הכפלנו את שני האגפים של המשוואה בשורש של 1 מינוס v בריבוע חלקי c בריבוע, באגף ימין כאמור יש 1 ועלה בריבוע. עכשיו מעלים בריבוע את שני האגפים של המשוואה, 2, כן, ואז 10 בריבוע זה 100, והשורש שבעלים בריבוע מתבטל, ונשארים אנחנו רק עם 1 מינוס v בריבוע חלקי c בריבוע, כן, פעולה והיפוכה, השורש העלה בריבוע מבטל את השורש, לכן נשארים אנחנו רק עם מה שהיה בתוך השורש, 1 מינוס v בריבוע חלקי c בריבוע, 1 בריבוע זה 1, מחלקים ב-100 את שני האגפים של המשוואה, ואז 1 מינוס v בריבוע חלקי c בריבוע שווה ל-0.01, מורידים משני האגפים של המשוואה 0.01 ומעבירים את ה-v בריבוע חלקי c בריבוע לאגף ימין, ואז יוצא 0.99 שווה ל-v בריבוע חלקי c בריבוע, מכפילים את שני האגפים של המשוואה ב-c בריבוע, ואז יוצא ש-0.99 c בריבוע שווה ל-v בריבוע, מוצאים שורש משני האגפים של המשוואה, ואז יוצא ש-v שווה לשורש של 0.99 c, או v שווה ל-0.99499 c. כן, ואז משך חייו של החלקיק במערכת המעבדה יהיה גדול פי 10 יותר מאשר במנוחה, כך הגדלנו את אורך חייו של החלקיק פי 10. כן, אתם יכולים להכפיל פה ב-300,000 כדי, אתם רוצים את המהירות מדויק, זאת אומרת את המהירות בקילומטר לשנייה, נקודה 9 9 4 9 9 כפול 300,000 כן, אפשר לכתוב שה V עצמו שווה ל-998.97 קילומטר לשנייה. כן, החלקיק צריך לנוע במהירות של 997,497,000 קילומטר לשנייה, כדי שאורך החיים שלו יהיה גדול פי 10 יותר מאשר שהוא חסר תנועה. כן, שוב פעם צריך לשים לב, כן,
אנחנו מסתכלים תמיד בנקודת מבט של זה שנמצא במעבדה, הוא חסר תנועה, כן? לכן מה שקובע זה לא השעון, לא השעון שנמצא עם החלקיק שנעה במהירות 298,000 קילומטר לשנייה, אלא השעון שקובע זה השעון שנמצא במעבדה. ואותו השעון שנמצא במעבדה, אורך החיים שלו יהיה גדול פי 10, ולכן הגדלנו את אורך החיים שלו פי 10. ברגע שהוא נוסע במהירות 298,497 קילומטר לשנייה, אורך החיים שלו גדל פי 10 יותר מאשר לו הוא היה במנוחה, כן? כי זה בדיוק כל הרעיון של התארכות הזמן. הזמן באמת מתארך, קצב זרימת הזמן יותר לאט, ולכן הגדלנו את אורך החיים של החלקיק פי 10 מאשר במנוחה. חלק ב', פי כמה גדל משך חייו של חלקיק במערכת המעבדה כאשר הוא נע במהירות של 0.9999C, 4.9. נתון ש-P שווה ל-0, סליחה, אני שכחתי 9.1, זה 4 פעמים 9. כן, נתון ש-V שווה ל-0.9999C, 0.9999C, 4 פעמים 9. כן, יש לנו את הנוסחה של איינשטיין של התארכות הזמן, שהזמן במעבדה שווה לזמן שעובר במערכת שנעה עם החלקיק כפול פקטור לורנץ, ופקטור לורנץ כאמור שווה כמובן ל-1 חלקי שורש 1 מינוס פי בריבוע חלקי סי בריבוע. ואז מציבים כמובן שה-V עצמו, ש-V שווה ל-0.9999, 4 פעמים 9, כן, C, אז V חלקי C זה 0.9999, כן, כי ה-C מצטמצם עם ה-C, ואז מעלים בריבוע, קמים את המספר הזה, 1 פחות 10 כזה בריבוע שווה ל-0.00019999. כן, השורש של הדבר הזה שווה ל-0.0141782, ובסך הכל יוצא שפקטור לורנס, כן, שווה ל-70.68. פקטור לורנס, נבדוק את זה עוד פעם. נקודה 0.414782. עכשיו 1 חלקי העסק הזה 70.68, בסדר, לכן 70.68, כן, הפקטור לורנץ שווה ל-70.68, ועל פי הנוסחה, כן, של התארכות הזמן, T טאג יהיה שווה ל-T כפול 70.68. במילים אחרות, אורך חייו של החלקיק יהיה גדול פי 70.68 יותר, כן, כשהוא נע במהירות 0.9999C מאשר כשהוא נמצא במנוחה. במנוחות הגדלנו בצורה כזאת את אורך חייו של החלקיק פי 71, כן?
למחרת, אם הוא היה צריך, אורך החיים שלו היה שנייה אחת, אז עכשיו זה יהיה 70.68 שניות, כן, בערך דקה ועשר שניות, כן. כן, שוב פעם, על פי אותו רעיון ש... שנעים במהירות, שהיא קרובה למהירות האור, הזמן מתארך במובן הזה שהוא זורם יותר לאט, כן? וכל זה מנקודת מבט של זה שנמצא במעבדה של אומה. וזה מה שמעניין אותנו, לא מעניין אותנו השעון של זה שנמצא ב... בתנועה עם החלקיק. כי אנחנו נמצאים לא בתנועה, וזה הזמן ש... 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 שהחלקיק הזה בעצם יחיה כמו שאומרים. עכשיו כזאת אנחנו מגדילים את אורך חייו של החלקיק פי 71, כן, ש-V שווה ל-0.9999C. או במילים אחרות, כן, במהירות של 299,970 קילומטר לשנייה, אורך חייו של החלקיק יגדל פי 70.68, בערך פי 71 יותר. עושים מספרים מוחשיים, כן, אז הוא נוסע במהירות שהיא ממש קרובה למהירות האור, כן, אז כן, אורך החיים שלו יגדל פי, כן, 71, כן, ופה, כן, גם בהחלט יכול להיות שמדובר, כן, בחלקיק שהוא בעל מסה, כן, עדיין מדובר בחלקיק של חומר ולא בחומר עצמו, כן, זה יכול להיות אפילו אלקטרון או כל חלקיק אחר, כן, וכל הרעיון הוא שאני לא יכול להגיע למהירות האור, כן, ממש, אבל להתקרב במהירות האור כשמדובר בחלקיקים האלה שגם ככה המסה שלהם היא מאוד מאוד קטנה, כן, מסה של אלקטרון זה בערך 10 בחזקת מינוס 31 קילוגרם, כן, אז המסה שלהם אומנם גדלה, אבל עדיין תכפיל את ה-10 במינוס 31 ב-3 או ב-4, זה עדיין מסה מאוד קטנה, כן, ורק החלקיקים האלה באמת יכולים לנוע במהירויות האלה שהן קרובות למהירות האור, וכשמדובר ב... במסות, אז היום אני אקח מאיץ של חלקיקים, כן, במאיץ חלקיקים אני יכול להאיץ, כן, אבל אז יש חלקיק, כן, חלקיק אחד פצפון קטן, אני מאיץ את המהירות שלו ל... כן, למהירות שהיא בעצם ממש קרובה למהירות האור, אבל ככל שמדובר בגוף שיש לו מסה, כן, משמעותית, אז האנושות עדיין לא הצליחה למצוא שום דרך, כן, להגיע למהירות האור, אלא מה, רק, כן, יש לנו את מאיץ החלקיקים, גם מכון ויצמן, כן, שמאיצים את החלקיקים ב... שיטות שונות מגיעים למהירות האלה, ו... כן. כל הסוד הגדול הזה שקשור ל... לקחת מסה של... גודל של המשקל שלנו, צריך לעניין 10 קילוגרם או משהו כזה, כן, ולראות מה בדיוק קורה כש... נסים להביא אותה למהירות קרובה למהירות האור, זה משהו שהוא בלתי אפשרי לעשייה בגלל זה שבעצם החלקיק עצמו, המסה עצמה שכבר שוקלת 10 קילוגרם, אז אין לנו מספיק אנרגיה כדי להביא אותה לצורך העניין במהירות הזאת של דוגמה 299,970 קילומטר לשנייה, כן, אז בחלקיקים אלמנטריים זה אפשרי, לא יודע מה יצא חלקיקים, אבל מה שקשור למסות שמשמעותיות זה משהו שהוא באמת שלפחות בימינו באמת משימה בלתי אפשרית.
כן, אז כאמור, אותו חלקיק, אורך החיים שלו יגדל בערך פי 71, פי 71 בערך, כן, כאשר אנחנו נאיץ אותו, לדוגמה, בעזרת מאיץ חלקיקים, למהירות של 299,970 קילומטר לשנייה. שאלה ג' 22 ג' מה ערכו של פקטור לורנס הגמרא הזאת אם מציבים V שווה C מה יקרה אם נציב V גדול מ-C אז פה זה מאוד פשוט באמת אם V שווה ל-C אז V חלקי C שווה ל-1 כמובן וגם V בריבוע חלקי C בריבוע שווה ל-1 1 פחות 1 0 ושורש של 0 זה 0 ואחד לחלק לאפס זה פלוס אינסוף כן המשמעות של הדבר הזה שבאמת בפועל לא שום חלקיק בעל מסה כולל האלקטרונים דרך אגב כולל האלקטרונים אפילו את האלקטרונים עצמם ש מסתם בערך 10 וחסקת מינוס 31 קילוגרם אי אפשר להביא ממש למהירות האור כי זה המשמעות של V שווה ל-C, V שווה, כן, מהירות האור כן כן, כי אז בעצם פקטור אורן שווה לפלוס אינסוף וככלל זה לא צריך לשים לב שהמספר כאילו האחד חלקי אפס זה פעולה לא חוקית במתמטיקה אחד חלקי אפס זה פעולה לא חוקית במתמטיקה ולכן גם פלוס אינסוף זה לא מספר לא מינוס אינסוף הוא לא מספר הוא לא מספר ממשי הוא לא מספר מדומה והפעולה עצמה היא לא חוקית זאת אומרת זה בפועל מראה שבאמת זה פשוט בלתי אפשרי להביא חלקיק בעל מסה למהירות האור חוץ מהפוטונים עצמם הפוטונים האור נע במהירות האור וגם הקרינה האלקטרומגנטית כן, כל הגלי רדיו למיניהם נעים במהירות האור עצמה כן, והם כמובן חסרי מסה הפוטון הוא חסר מסה ו זה הגבול העליון של המהירות עכשיו מה יקרה אם נציב V גדול מ-C? כן, אז אם V גדול מ-C אז V חלקי C גדול מ-1 וזה גם V בריבוע חלקי C בריבוע גדול מ-1 1 פחות מספר שהוא גדול מ-1 נותן תוצאה שלילית ויש לנו שורש כן, בתוך השורש יש לנו מספר שלילי כן, ואין שורש ממשי למספר שלילי, כן, השורש של מינוס 9 זה 3i, כן, אבל אנחנו לא עוסקים במספרים מדומים, אנחנו עוסקים אך ורק במספרים ממשיים, אין שורש ממשי למספר שלילי, כיוון שאין שורש ממשי למספר שלילי, משמעות העניין שבעצם הנוסחאות עצמן מוכיחות שאין שום אפשרות לעבור את מהירות האור לא רק שאין שום אפשרות לעבור את מהירות האור אלא גם אי אפשר להביא שום מסה שום חלקיק שיש לו מסה גם אפסית למהירות האור קל וחומר שאי אפשר גם לעבור את מהירות האור כן וזו המגבלה שקיימת בעצם כשרוצים לתקשר אפילו לשלוח מידע כלשהו למאדים כן זה סיפור שלוקח כחצי שעה הלוך חצי שעה חזור ומאלה מפה נובע גם הקושי הגדול באמת להגיע
אפילו לכוכב הקרוב ביותר למערכת השמש, כן, זה דברים שידועים כבר, כן, בזה אנחנו סיימנו את התרגול, תמשיכו לתרגל, תודה רבה ושלום.